יצאו מתוך ההגדה חכם ותם רשע גדול, וזה שלא ידע לשאול. חכם ותם רשע גדול, וזה שלא ידע לשאול. וכשארבעת האחים יצאו לנוע בדרכים, מיד מכל ארבע רוחות פרחים הגיעו וברכות. מיד מכל ארבע רוחות פרחים הגיעו וברכות. פגש חכם בחכמה, אהב התם את התמימה, והרשע בתור אישה תפס מרשעת איומה. והרשע בתור אישה תפס מרשעת איומה. וזה שלא ידע לשאול לקח את היפה מכל, שילב ידו בתוך ידה וחזר איתה להגדה. שילב ידו בתוך ידה וחזר